שלום, אני ליאור, ואני מאוד מאוד מתרגשת להזמין אתכם לטיול לאימא הזורים. מי היה מאמין, חוזרים לטייל, ואנחנו ניסע לאימא הזורים בספטמבר, ותנו לי לספר לכם משהו על האימא הזורים. אם יש מקום שאפשר לקרוא לו סוף העולם, זה שם. האימא הזורים, אפילו אפלטון אומר עליהם, שהם אטלנטיס הזאת, מהסיפורים שאנחנו נשמע עליהם הרבה בטיול. זאת קבוצת איים של 9 איים שבחמישה מתוכם אנחנו נבקר, זה המון. ובקבוצת איים הזאת אנחנו נחיה את הוולקנו מכל הכיוונים שלו. האיים עצמם הם תופעה געשית אחת גדולה, ובמהלך הטיול אנחנו נראה את התופעה געשית הזאת מכל מיני כיוונים. לדוגמה, תארו לכם הר געש שיוצא מתוך האוקיינוס, מתוך הים, אבל רואים רק את הלוע שלו, רק את הקצה, רק את הסוף של העיגול. זה האי עצמו, ובתוכו כל הקלדרה שלו היא בריכה אחת גדולה כחולה. זאת אומרת, האי עגול הוא כמו בייגלה שבפנים בריכה ענקית כחולה. אין לתאר את היופי הזה. אנחנו נרד ממש לתוך לוע של הר געש, אנחנו נרד לתוך צינור תת-קרקעי, ממש הצינור שממנו עולה הלבה. חוץ מהסיפורים הגעשיים שעושים תופעות טבע בלתי יומנו באים האזורים, יש באים האזורים עוד קטע. הרי תרבותית הם שייכים לפורטוגל, ואני אגב חברים נמצאת פה עכשיו בפורטוגל, אבל גם נוצר שם משהו אחר, כי זה מקום שהרי גם מרוחק, הרבה ספנים עברו שם, הרבה סיפורים של יורדי ים יש שם, והרבה מאוד חיים חקלאים שהם חלק מהחיים הגעשיים שיש שם, מהמתנות שיש לגעשיות לתת לנו. והחיים החקלאים האלה שנוצרו באים האזורים מאוד מאוד קרובים אליי באופן אישי, לליבי. אני מדברת אליכם עכשיו, אני בעצמי נמצאת בפורטוגל, אני גרה פה, אני מתקיימת פה, אני חיה פה בחווה. הראייה שלי על הקיום הפורטוגזי בתוך חוות, מתוך זה שאני ממש גרה ורוצה לארח אתכם באורח החיים הפרטי שלי, אז גם נופים יפים בלי סוף, גם הליכות טבע, המון אוויר שפותח את הלב ואת הנשמה, דולפינים, אנחנו נהיה בתוך הים, יש שם המוני דולפינים ענקיים, שאני מקווה שתהיה לנו את ההזדמנות לצפות בהם, גם אורח חיים מאוד מעניין, מאוד קושר לטבע, גם מזג אוויר שהוא כל השנה, חבר'ה, 4 עונות ביום, עד שלא חוויתם את זה, אי אפשר להבין מה זה. מזג אוויר שהוא נוח לאורך השנה, אבל מאוד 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 משתנה, מאוד מאוד קשה לעקוב אחריו. ואתם יודעים איזה יתרון גדול נוסף יש לטייל במקום געשי? מהי תופעה געשית שהיא כל כך כל כך אהובה עליי באופן אישי, ואני בטוחה שגם עליכם. מעיינות חמים, איזה כיף במעיינות החמים, תארו לכם, בלב הג'ונגל, ג'ונגל קוסטה ריקה סטייל, הכל ממש צפוף, מלא ציפורים מצייצות, הכל גוונים של ירוק, הכל כל כך חי, ומעיין טבעי, נקי, שאנחנו יושבים בתוכו ונמסים עליו, יש מישהו אחד שהנפש שלו לא כמהה לדבר כזה עכשיו? אנחנו פשוט חייבים לעשות את זה, בואו. והקולינריה באזורים, המקום שהוא גם איים מבודדים, גם מקומות שספנים עברו בו מכל מיני מקומות והביאו לשם דברים אחרים, גם העניין הגעשי, זאת אומרת שיש מים חמים, ובמים החמים האלה מבטן האדמה באיזשהו אופן אפשר לבשל, יצר מחלים מאוד מאוד מיוחדים שאנחנו ניגע בכולם. היינות של האזורים, זה עולם אחר לגמרי, יינות הצאר הרוסים בעצמם, הצאר הרוסי היה נוהג להזמין את היין שלו מהאזורים, וכל מה שהוא טוב לנפש, כל מה שחסר לנו, כל מה שהוא טוב לנשמה, זרם הגולף שעולה שם מדרום לצפון ומחמם את המקום, הופך את המזג אוויר שם לכל כך ייחודי, כל כך מתאים לגידול של דברים, מגוון מאוד מאוד גדול של דברים, בין אם זה אננסים, בננות, פירות הדר, יין וגפנים כמובן, את הפרות שם אגב הולכים לחלוב בשדה, לא מחזירים אותם לרפת, פרות חופש אמיתיות לגמרי. האם האזור עם חברים זה מקום מרגש? אין יום בטיול שלא טיפול לנו הנסת, אין יום בטיול הזה שאנחנו לא נתרגש, אז אני מזמינה אתכם לבוא איתי ליאור מורן שנמצאת פה עכשיו בחווה בפורטוגל,
לבוא איתי לאימא הזורים בספטמבר, 12 לספטמבר עד 23 לספטמבר. יאללה, הגיע הזמן שנחזור כבר. אתם כל כך מוזמנים. להתראות.